Echt, mami? Faye and Harry called together with Leah and Reuben Amino. Have pleasure in inviting you to celebrate the marriage of Judy to David on Sunday, August 30th, 1981 at the Kiryat Bat Sheva Hotel, King George Street, Jerusalem, Kupa at 6 p.m. Bridge Room 26, Avenue Avenue, London, number 3. Mommy. Okay, end of the room. Na'alet Yerushalayim, Alosh Simchatenu, Kol Sason Vekol Simcha, Kol Chatan Vekol Kala, Leah Veruven Aminov, Fay Vehari Gold. Mitkadim Lazmin Et Kibotchem, להשתתף בשמחת כלולות בנינו היקרים, חיים דוד עם יהודי. החופה תתקיים בעזרת השם ביום ראשון למד באב, תשמע 30 באוגוסט, בשעה 18:00, במלון טירת בת שבע, רחוב המלך ג'ורג' ירושלים. הקלה, רחוב בעל השאילתות, 13 א', קריית משה ירושלים. החתן, ארמון הנציב, 421-9, ירושלים, טלפון 719653. מזל טוב לזוג הצעיר. When I was kid, I loved to laugh. But also, I loved to laugh too when I was kid. At the school, King's Road Primary School, at 1965. We loved also to laugh at the garden. Look how am I now, sitting at my home in Israel. We loved to laugh. And now we are very happy to start our wedding. Wedding will be coming. Judy and David, loved. The chuppah will be at Lamed Be'av Tashma, 3rd August 1981, at Jerusalem. בעזרת השם. מזל טוב לג'ודי ודייוויד. עלו והצליחו. Thank you. From David Kohler, the photographer from Jerusalem Street, Al Yashar 1. I knew there was someone I had to pick up tonight. מזל טוב, ג'ודי, מזל טוב. אוקיי, welcome. Very welcome. Okay. Who want to bless the kala? Can have a picture of the kala. Bless her. Remember? טוב שאנחנו זוכרים.
Any bless. I mean Mazal Tov until, no, bless her. Hey, bless. We don't hear you. Now kiss her again. Thank you very much. Shalosh Arba. Barach otah, ti briya, ad ma begin, ma shta rotzeh. Yes, I'm taking. She want to bless you. Okay, fine. Yeah, right. Your son?
למה? למה? מה, אני נראה לך ערבי? אתה ערבי? אני שואל אתכם, אני נראה לך ערבי? לא, אני לא אמרתי שאתה ערבי. אז מה, אתה רוצה את הכיפה בחזרה? אחר כך, אחר כך. לא לקחת לבית למזכרת, אל תדאג, יש לי מספיק כיפה בבית. אני צריך להביא אותך. למה אתה לא באת? יש לי יותר מדי הרבה, זאת כל הבעיה. זאת הבעיה שלך כבוד. שיש לך אחד, אתה שומע. כן, אתה צודק. לא היו בני ישראל הבעיות. אני אמרתי את הבידאו חתן וכלה, המשפחה וקהל נכבד, יש לי הכבוד לסדר את טקס הנישואין מפני שני טעמים. אחד, תפקידי היום גם לתרגם באנגלית לאורחים מחוץ לארץ שאינם מבינים את שפתנו העברית. ושנית, יש לי הזכות מצד החתן, וזכות מיוחד, לא רק שאנחנו היינו שכנים, שאני אזכיר את זה אחרי כן, אבל זכות גדול שהסבא של הורי החתן, הרב בנימין בן יוסף ז"ל, הקדיש את חייו למען העם היהודי בפרסיה לפני מאות שנה. קראנו אתמול בפרשת השבוע שמו ושמעת את כל הדברים האלה למען ייטב לך עד עולם וכו'. היה מספיק לתורה להוכיח לנו במילה אחת, שמו את כל הדברים האלה. למה אנחנו צריכים שמו ושמעת? אלא בא הכתוב להגיד לנו שמו את המצוות השייכת לעקרת הבית. ושמעת שייך לבעל הבית. שמע בני מוסר אביך ואל תיטוש תורת אמך. אבל בתורה, בפרשה זו, הם מחוברים, שמו ושמעת מחוברים ביחד. כמו שאתם, חתן וכלה, מתייחדים יחד לבנות בית נאמן בישראל, ולשמוע ולעשות. וכך כתוב בתורה, ואם תעשו הטוב והישר, אז השם ייטב לכם ולבניכם עד עולם. וכזאת, הנני מברך אתכם בשם הנוכחים ובשם כולנו פה ואת אלו אשר איננו פה עמנו היום. כי כששאלתי את החתן ואת הכלה כשנפגשנו לפני שבוע, מה הם חפצים ביותר בחיים? החתן השיב, לבנות בית נאמן בישראל. והכלה ענתה, שמתפללת שהשם ייתן לנו בריאות, חיים ושלום. אמן. לכן אנו תפילה, שהשם ימלא את כל משאלותיכם לטובה. אמן. Many, many more simchas in your families. As far as the bridegroom is concerned, you parents, David, are thank God with us, and it gives me special pleasure to greet them not only on my own behalf, but also on behalf of my former community, the Finchley community, where I served for 30 years. It therefore pleases me very much to have the privilege
of conducting this ceremony to you, David, as you are an offspring, as I mentioned in Hebrew, from the Benjamin Ben Yosef, who over 100 years ago has saved so many thousands of Jews from converting to Muslim, as far as Muslims or Mohammedans. And your parents have a very good reputation there in my former community. They had to behave themselves for one reason, because they were my neighbors. I could look across from my house through the farm, and we could see exactly what David was doing and how the parents were guiding him. So therefore, because of this, he did not behave his way. That's what I say. That's why he got a good reputation. And David was not even aware of it. I am therefore pleased that they observed, that the parents, the whole family observed already there, Shemor v'shamata, and that is why they are so respected in my former community. Bride and bridegroom, you are two individuals, two separate forces from two different countries. You are now being united as one unit at this moment when we will pronounce the blessings and binding yourselves to undertake the mitzvot of Shemor v'shamata. You are combining those two words together as one. And the Torah has promised, if you observe them both, you will be blessed with a long life and full of happiness and good health, as the bride has expressed her wish. And also to build a house, a faithful house in Israel, as you, David, has expressed your wish. And may all the blessings showered upon you today and every day upon you and your parents and all the members of the family be fulfilled, and may the Almighty send a speedy recovery to your mother Judith speedily. Bizman Rov Nomar Amen. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר יצר את סדום מצלם אשר Go slowly. Tonight. ברוך אתה אדוני, קדש שמו ישראל על ידי חופו וקידושים. Now the bride and bridegroom will now put on the ring. Put on the forefinger. Be'ezba, zot emeret, rashid kol, tamid lachshov b'nogea l'yichud. If you want, come this way. I can't come this way. This ring now belongs to you, David. Ze shayach lecha, ve'ata mikadesh baze, ve'achrichen, atamid, zot emeret hakala, tzarich liyot al ha'etzba, tamid la'arot. Ve'gam al ha'etzba ha'rishon, zot emeret kemo yachid Hashem, ad atem tzrichim liyot ve'yachad, ve'machshava achad, הרי את, הרי את, מקודשת לי,
את הבת, את הבת זו, זו כדת, ידת, משה, משה וישראל. אמן. בערי יהודה וחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה עוד ישמע, כל חתם וכל קלה בסימן טוב ומזל טוב באחד בשבת או ליום שני אחד לחודש אלול שנת 5741 לבריאת עולם למניין שאנו מונעים כאן בעיר הקודש ירושלים טוב הבא ענן סהדי איך החתן רב חיים דוד ברב רובין היו למשפחת אמינוף אמר לה להקלה יהודית הנה הלן בת רבה ילב הרי היו לבית גולד אבי לילי אינטו גדת משה וישראל וענה בממרה וסייעתה דשמיה הפלח ועוקר ואיזון ופרנס וחלקל והסובב והחסי יסחי כלחות גוברין יהודוין לפלחין ומוקרין וזונין ומפרנסין ומחלקלין ומסוברין ומחסין יעת נשיון וקושטה ויהיבנו לכם מואב ותולכי כסף זוזי מתן וחזי לכי ומדהרייתה ועלי מזונייכי וחיסותייכי וסיפוקייכי ומנדה ייתכי כאורך כל הרע וצביעה את קלטה דה ועבלה לאינטו ודה נדוניה דענה לתלבי והם בחסב והם בזהב והם בתכשיטין ומונד לבושה בשימוש הדירה בשימוש הדעשה קיבל עליו החתן במאה הסקופים כסף צרוף וצבי החתן הנל והוסיף לו מנדלי עוד מאה הסקופים כסף צרוף כנגדן סך הכל 200 כסף צרוף ודה נדוניה דה ותוספת סלי עולים וסך 500,000 שקל הנהוגים במדינת ישראל. והודה החתן הנזכר שקיבלם בעלו באו לידו ורשותו במושלם עד סוף פרוטה האחרונה. והתנאים שיתנו ביניהם שירים מקיימים כתנאי בני גד ובני ראובן ואילו הן. מעשה ידיה לו מזונה בכל צרכיה עליו הדירה בישראל הירושה כפי הסכמה הנהוגה ולא יישא ולא ישדך ולא יקדש שום אישה אחרת עליה כי בשוט בית דין הצדק וכך אמר חסן החתן הנזכר החיות וחומר וחוזק שתקטות עליה קבלית עליה ולעתי בית רואי ועל כל שפרג נכסים מקניונים נעיס לתחוש קושמיה מקרקעי בגוון מטלטלי דקנניתי ודקנאי כולון יאון אחרואין ואבואין משובדים שיבוד גמור ושלם, כי תקנת חכמים זל, תתפרה מן השתה, כתות תדע בחיי ובת החיי, ואפילו מגרים אל הכתפיים. וחומר וחוזק שתה, כתות תדע, כחומר וחוזק כל שתי רעות הקשרים, ולא יבוטל ולא יפוסל, שתה, כתות תדע. וקניינה מיד החתן הנזכר, קניין גמור ושלם, במענה וקשר למקנאי במחשב כראוי, וכתקנת חכמים זל על כל הנזכר למעלה. וגם נשבע שבועה חמורה בתגיעת כף על דעת המקום ברוך הוא ועל דעת הנשבעים באמת לאשר ולקיים את כל הכתוב בעליו בשתה כתובתתה ולכי שום שינוי תמורה ותחבולה ככלל ועיקר והכל שריר ובריר באמת ויציב ונכון מקיים העדים ניסים בן יוסף יעקבי אביגדור בן אבשלום גוטמן Dichatan Kala just did me a great favor. I was going to translate in English, but they said it's not necessary. Efa Yain, Bivakasha. They are in a hurry. Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam borei peri hagafen Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam shehakol bara lichvodo Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam yotzer Baruch ata Adonai Eloheinu melech haolam Asher yatzar et Adam Betzalemo Bitzelem demut avnito Vitkin lo mimenu binyan adeyad Baruch ata Adonai Yo
יוצר אדם. סוסטסיס מתגל הקרה לקיבוץ בניה לתוכה בשמחה ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה שמחך יצירך בגן נדה מקדם ברוך אתה אדוני משמח אתן בחלל ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר ברא ששו משמחך חתן וחלל ריצה וחדווה אהבה ואחווה ושלום ורעיון מהר אדוני אלוהינו ישמע בערי יהודה וחוצות ירושלים כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. כל מצלות חתנים מחופתם, או נערים משתי נגינתם, ברוך אתה אדוני, משמח חתן עם הכלה. יברך לך אדוני וישמרך יאר אדוני פניו אליך וחונקה יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום אמן היי, במדרגות, היא נפלה לי במדרגות מהריצה. הם ניסיתם לי עוד כיפה. תיזהר, ג'ינג'י, תיזהר, אתה עושה לי טובה. אני עומד באמצע, כי אני רק מצלם, וזהו. אדוני, אדוני, אתה... היי, תיזהר. תיזהרי, גברת, הטיפלי. כל שמחה, כל חתן וכל כלה, כל ששון וכל שמחה, כל חתן וכל כלה. Thank you.
Thank you.
I
הבת של שלך. אני מטר על הצ'ק, אני מטר על הצ'ק. Thank you.
Thank you.
נשק אותו
אותו דוד אחר כך? נשק אותו, נשק. עוד פעם, עוד פעם, יופי. אמא, תנשקי אותם, תברכי, תברכי את שניהם. Now wake up. Again, David. David, shalom, and that's it. שריתי פרט קוראים שתוכה צריכה ניזבע פתוביתך קדושיך עליך סיבת לו שעושה אדוני מסוסר הסיסי הריום על הרברית נמי שלך לפניך עמוד דרלי בניסמכי נסיבת לי שעושה אדוני סוסר ניך לברסך כמו שיש לנו רב שלום רב לאוהב את רעתך ולמה מכשול אשרי תפרד קוראים שתוכה צריכה ניזבע פתוביתך קדושיך עליך ברית קולי ברוך אתה אדוני אלינו מלך הלבית ושלום שזו מסובן נעלה מן לך אמן ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם אשר קדישן ומתיסת וסובנו לך ניסו בביתו של אברהם אבינו אמן ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם שהחיינו וקיימנו וקיימנו לזמן הזה מלך העולם בורא פרי הגפן ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידש ידיד מבטן וחוק בשירוסם וצאצא וחותם באות פריס קודש אל כן מזכר זוס אל חי חלקן עצורנו צווי להציל ידידוס שירנו משחת סלמן בריסו אשר עצום במסורנו ברוך אתה אדוני בורא סברי אלוהינו בלעבוסנו קיימס הילד הזה לאביב ולימו ביקורי שמו בישראל רנין בנימין בן דוד בן חיים דוד ישמח אבי יוצא חלוצב
וצוגל אימו בפיו יתנוק הכוסות ישמח אביך בימך וצוגל ניהול על הקטך ונאמר ועבר אלייך וערך מיוסוס אסביר דומייך אוי מלוך בדומייך חיי אוי מלוך בדומייך חיי ונאמר זוכר לעולם בריתו דורציו לאלף דור של קורסוס אברהם ושורסו לישחק אין יעמידו ליעקב לחוק לישראל ברית עולם ונאמר היום על אברהם אס יצחק בנו בן שמונה סיומים כאשר ציבו אותו אלוהים הרדו לה לי נקיתות כאילו כסתו הרדו לה לי נקיתות כאילו כסתו רונן בנימין בן חיים דוד זה הקודם גדול יהיה שם שנכנס לברית כן ייכנס לצור הלכו ולמעשים טובים עומד אני מערך אותו כשם שנכנס לברית כן ייכנס לתורה לחופה למשרות מעשים טובים ונאמר אמן עלינו שביח לנו מקום Give it back to Judy. I want to give it back to Caroline Channel. All right, okay. עכשיו רונן, שים את הידיים שלך מעל הכתפיים שלי. עכשיו. שמעת הערה שלי. עוד. שתיים עכשיו. Food is good.
לפי החישובים שלי, אם אני רוצה לפרוץ לפנטגון, אני לא אצליח לעשות את זה עם הנוער קיטור. אמר לי פעם חבר שלי, תומאס סייברי, הוא בנה ב-1698, אם הוא קרוי, מהשכינה מנוע... תשמעי, בובה, לא, לא מתאים לי היום, כן? קבעתי, מה זאתי השנייה, שכחתי איך קוראים לה. מחר אני אבדוק. את יודעת מה, אני אתקשר אלייך מחר אם יהיה לי ביטול, בסדר? יאללה, ביי, אוהב אותך. 500 כפול X חלקי 18 שווה דלתא. דלתא 47 Y כפול 15 חלקי פאי שווה 18. There are some things you can't change. Mommy and Daddy, thank you for all the time שגידלתם אותי, and all the time that you helped me in the last 12 years. Have a happy, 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 happy anniversary. And thank you. Have a happy anniversary, and I love you with all my heart, and I don't have an end for this bracha. Happy anniversary, Mommy and Daddy. Thank you for all these years. Even though לפעמים הייתם רוצים שאנחנו קצת נעלם. Mom and Daddy, happy anniversary. These were lovely 15 years and I'm sure that you have more of those. Thank you for helping me whenever I needed. And thank you for letting me annoy you whenever I wanted. Congratulations. Happy anniversary, Mommy and Daddy. הוא אמר לי שהוא היה מורה, וזה היה רקע של לחי, שמפקד לחי, תקופה האחרונה היה יהושע, אחד מה... זה שראה שבן גיון אמר שרצו להראות, זה יהושע... כהן, לא? איך? כהן, לא, לא היה יהושע, כהן, שאחר כך היה עוזר של בן גיון. כן, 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 נכון, נכון. זאת ההזמנה לחתונה. כן, זה אמרתי שהתעלם. יהושע כהן, הוא היה מורה של יהושע כהן. און? רואים משהו ירוק עם... קו עליו. רואים משהו ירוק עם... יאללה, תפסיק את ההקלטה. מה? גלעד. אליזה. אני רוצה להקדיש את זה לאליזה. זה מתחיל להקליט. עכשיו. Come sit. Come sit. Come get flat. What? I don't understand. Sit a little bit further. On the edge. Now. Ronan, look. Let's go down again. Now you go down. Spinach. Wait. What? Where am I meant to move my legs? Gilad. I keep my legs on the ground. Gilad, what do you see your thumb? Okay. It's my feet. I'm not clear. Oh, see. Oh, yeah, I understand. We keep our legs on the ground, right? Yeah. Ready? I'm sure. I think Mummy should come and see this. Mummy come see. Well, I don't think you ought to. I think you ought to come and see this. No, I don't think you ought to. I'm not. Yes, yes! Move the chair, that's the